איזה יום שמש מקסים. או-או, מאיה התעדשה, אולי היא מצוננת? כן, נראה שמאיה ממש הצטננה. יאיה יכול לטפל בה. קודם כל צריך לנוח. יאיה מודד למאיה חום. אוהו, למאיה יש חום גבוה. יאיה הביא צעיף. הוא חושב שמאיה צריכה להתחמם וגם לנוח. מאיה לא רוצה להתחמם, היא רוצה לשחק. היא מרגישה מצוין, היא גם חזקה מאוד. היא יודעת לקפוץ לגובה, לעמוד על רגל אחת וגם על הרגל השנייה, וגם לעשות גלגלון. אין מה לדאוג, יאיה יטפל במאיה. הנה כוס עם תה חם. יופי מאיה. והנה שמיכה חמה. והנה גם כובע חם. וכמובן, מרק. בבקשה, מאיה. רק כף אחת. יאיה מטפל במאיה היטב. או-או, עכשיו גם יאיה התעטש. מאיה ראתה הכל, והיא יודעת מה צריך לעשות. ועכשיו מאיה יכולה לקפוץ על החבל. ומה שלום יאיה? מאיה רוצה לבדוק, אולי יאיה כבר מרגיש יותר טוב. אין לו חום ויאיה מרגיש מצוין. והנה שוב מאיה קופצת בחבל ויאיה משחק בכדור. ומפעם לפעם הם מתעדשים. לבריאות. Thank you.
היום יאיה בונה מגדל מקוביות. מאיזו קובייה להתחיל? הנה, זאת הקובייה המתאימה. והנה, מאיה באה. יאיה, מה אתה עושה? יאיה בונה מגדל מקוביות. מאיה קצת משועממת. היא לא אוהבת לבנות מגדלים. היא רוצה לקפוץ. יאיה, בוא נקפוץ יחד. נעשה גלגלון. אוי, לא. מאיה הרסה את המגדל של יאיה. מאיה לא התכוונה. אולי היא יכולה לעזור. אבל מה מאיה יכולה לעשות? יש לה רעיון. מה זה? כדור? כן, מאיה משחקת בכדור. יאיה קצת מודאג. טוב שהיא משחקת הרחק. אוי, לא! הכדור הרס את המגדל! מאיה לא התכוונה. יאיה לא רוצה לבנות את המגדל שוב. מאיה עצובה. אבל אולי היא יכולה לתקן את המגדל. הנה המגדל. יאיה מסתכל. איך מאיה בונה את המגדל? ככה היא לא תצליח. יאיה, תראה, בניתי לך את המגדל. מאיה פשוט צריכה ללמוד איך בונים מגדל. יאיה יכול ללמד אותה. יאיה מניח קובייה. ועכשיו מאיה. ושוב יאיה מניח קובייה. ומאיה מוסיפה קובייה. ועוד אחת. ועוד קובייה קטנה. והנה מאיה ויאיה בנו את המגדל יחד. וואו, המגדל גבוה מאוד. איזה יופי.
איזה יום שמש מקסים! אבל איפה מאיה ויאיה? או, הנה מאיה. והנה יאיה. והנה המגלשה. וואו, קדימה. איזה כיף להתגלש. ועכשיו ליער, לשחק מחבואים. מאיה מתחבאת ויאיה סופר. איפה מאיה? תראו, הנה היא. כן, יאיה ראה אותה. איפה היא? היא הייתה פה. תראו, מאיה מטפסת על העץ. מאיה נפלה הישר אל הידיים של יאיה. ועכשיו יאיה מתחבא ומאיה סופרת. זה המקום המושלם. יאיה בוודאי מאחורי העץ. לא, הוא לא כאן. איפה הוא יכול להיות? אולי הוא מאחורי השיח הזה? אולי הוא שם? מאיה לא מוצאת את יאיה. אוי, מי זה? יאיה, הוא היה מאחורי העץ. והנה בא מומו. בוא נתחבא למומו. מומו ראה את מאיה ויאיה. איזו הפתעה! וכך יאיה, מאיה ומומו משחקים ומתחבאים כל היום, עד שמגיע הזמן לחזור הביתה. Thank you.
הנה באה מאיה. מה יש שם מאחורי הסלע? טרקטור. מאיה אוהבת טרקטורים. תראו, עכשיו יאיה מצא את הטרקטור. גם יאיה אוהב טרקטורים. מאיה אומרת שהטרקטור הזה שלה. ויאיה אומר שהטרקטור שלו. מאיה עצובה, אבל לא נורא, היא יכולה לקפץ על הסלעים. או, יאיה יכול להסיע את הטרקטור על הסלע. לא ולא. מאיה אומרת שהסלעים האלה שלה. ושוב מאיה קופצת על הסלעים. ויאיה מסיע את הטרקטור. אבל לשחק לבד זה לא כל כך כיף. גם לקפוץ לבד לא כיף. ליאיה יש רעיון. מאיה, בואי נשחק יחד. כן, לשחק יחד. תראו, הנה מומו. עכשיו מומו מצא את הטרקטור. גם מומו אוהב טרקטורים. כן, מומו יכול לשחק עם מאיה ויאיה. והנה הקיפוד הקטן. גם הקיפוד אוהב לשחק בטרקטור. איזה קיפוד חזק. כל הכבוד. והנה כל החברים משחקים יחד בטרקטור. Yeah!
קריספי. הנה בא יאיה. מה הוא עושה? יאיה מתופף. יאיה יודע לתופף היטב. והנה באה מאיה. כמה רעש מאיה עושה? הנה מאיה, ככה מתופפים. עכשיו מאיה ויאיה מנגנים יחד. והנה מומו, הוא שומע מוסיקה מרחוק. איזה יופי! גם מומו רוצה להצטרף, אבל אין לו טוב. מומו לא צריך טוף, הוא יכול לחצצר. עכשיו יאיה, מאיה ומומו מנגנים יחד. תראו מי כאן, הציפור. גם הציפור רוצה להצטרף. רגע חברים, כמה רעש אתם עושים. ותראו מי בא להאזין למוזיקה. הנמלים, הנמלים, רוקדות. איזו הופעה נהדרת של יאיה, מאיה, מומו והציפור. ותודה רבה לנמלים שבאו להאזין. Hmm? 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 Hm
עץ הפרסקים, והם נראים טעימים. מי מנער את העץ? אלה מאיה ויאיה. מאיה ויאיה אוהבים הפרסקים. תראו שם למעלה ציפור קטנה. הציפור עפה. בואו נרוץ אחריה. הציפור עפה. גם מאיה ויאיה רוצים לעוף כמו ציפור. לא, מאיה ויאיה אינם יכולים לעוף. ליאיה יש רעיון. הוא יכול לטוס כמו מסוק. לא, יאיה אינו יכול לטוס. גם למאיה יש רעיון. הנה, מאיה כמעט טסה. לא. ליאיה יש רעיון חדש. לקפוץ מסלע. יאיה, לא. יאיה לא אף. מאיה יכולה לעשות זאת טוב יותר. יפה! לא, גם מאיה לא מצליחה לעוף. תראו, הציפור חזרה. מאיה ויאיה רצים כל כך מהר. מאיה מרגישה שהיא עפה. גם יאיה מרגיש שהוא עף. היי, זה עץ הפרסקים. טעים מאוד. מאיה ויאיה לא יכולים לעוף, אבל הם יכולים לרוץ ולקפוץ ולעשות גלגלון. והנה הציפור. יחלי אפרסק ציפור. בתיאבון. תיאבון.